אנחנו צריכים להרים את הראש ולהתעסק אך ורק בכדורגל ונסות כבר במשחק הבא לנסות ולקחת נקודות. זה הזמן שלנו לחבר את הקבוצה ולאחד אותה, כי אני לא רואה שום דבר אחר חוץ מזה. זה לא הזמן להתעסק בכל מה שקורה מסביב. אין ספק שזו תקופה לא פשוטה, לא קלה מבחינתנו, אבל אנחנו הבאנו את זה על עצמנו ואנחנו נצטרך לדעת להיות מוכנים ולהתעשת כמה שיותר מהר ולהוציא את הקבוצה מהמצב. כל מה שהקהל אומר וכל מה שהקהל... התלונות, כמו שאומרים לאורך כל דקות המשחק, הם צודקים לגמרי. כמו שאמרתי, אנחנו הבאנו את זה על עצמנו ואנחנו צריכים לדעת להתמודד עם זה, אבל מצד שני לא צריך להיכנס לפאניקה ולא צריך להיכנס להיסטריה. יש פה קבוצה טובה עם שחקנים טובים שאנחנו נמצאים בתקופה לא טובה. אנחנו נצטרך להרים את הראש וכבר במשחק הבא לנסות לקחת נקודות ולנסות ולצאת מהמצב הזה. אנחנו צריכים להתחיל להבין איפה אנחנו נמצאים, אנחנו צריכים כל יום להסתכל על הטבלה ולהבין טוב לאיזה מצב הבאנו את הקבוצה הזו, ואנחנו נצטרך להוציא אותה מהמצב הזה. אנחנו קבוצה תחתית לכל דבר, ואמרתי את זה כבר לפני שבוע, לפני שבועיים, ואנחנו צריכים להבין את זה ולהתחיל לשחק גם כמו קבוצה תחתית ולנסות לקחת נקודות עם השיניים, כי אין לנו ברירה אחרת. קודם כל המשחק, אני מדבר על המשחק עצמו, אז הוא מאוד בלט שעד השער נראינו בסדר, ואחרי השער פתאום רגליים מבידות לשחקנים, ועד בסוף המחצית היה חוסר סדר. זה בעקבות כל המצב של הקבוצה שאנחנו נראים. לצערי גם היום לא הצלחנו לנצח. מאכזב מאוד. אמשיך לנסות ולנסות. אני באופי שלי לא מוותר ואני לא אוותר אף פעם. עם כל שזה נשמע כמו בנשמה בשלב כזה, בתזמון כזה, לבוא לומר את זה. היום עצובים, אחר יום חדש, ננסה לעשות, לחשוב על פתרונות, נשב אחד עם ינקלה וכולם, לנסות למצוא את הפתרונות. הסברתי, אמרתי שהמצב לא טוב, לא טוב. לצערי אני לא מצליח להגיע משום ניצחון. מלבד המשחק נגד הפועל המדע ששחק נגד 9 שחקנים. לא הולך, הולך קשה, שחקנים טובים ונהיה להם רגליים כבדות, וזה בלט מאוד אחרי שכבשנו את השער. אמשיך לנסות, לא מוותר, לא אוותר, ונמשיך לנסות כדי לנסות למצוא את הפתרון. הרי כל פרשנות שתיתנו, אתם צודקים.